יוצאת אחת, יש מצב אתם רוצים משהו כזה? קל. אוקיי, מאמין וזורע. תחת שולטות, תהיה נדיר, פיצוצים, אוי אוי אוי, היי, אף פעם לא ראיתי עוד זרימה כזאת, לא, כולם באות עם המון אנרגיות, במצב שאת לא תגיד לא, כי הולך להיות פשוט נדיר. הכיתה הכי שווה כאן בכל האופנה, וכשאנחנו מגיעות אז כולכן משתחוות, אז תרימו את היד והאווירה תהיה כאן בשמיים, אז תרימו את הידיים והאווירה תהיה כאן בשמיים, אז כולן כבר מתרגשות לצאת אל המסע, וביוד עד י"א יהיה מסע פצצה, אז תגידו מי המדריכה הכי שווה, התשובה ברורה, בדוק זאת תהילה, כן, כל ראשון היא בחופש, הולכת לקניות ולנופש, ולילה ברביעי בודקת כל היום את המבחנים. היידה אחת, יהיה מסע נדיר.